אז הגענו למוהל בן ציון מהמלצות, היינו מרוצים ממנו עד מעל הגג, ממליצים עליו בחום, באמת. בתור הורים בפעם הראשונה קשה כאילו להבין שפתאום הילד הולך לעבור ברית, כאילו רוצים את הכי טוב בשביל הילד. אז בחרנו ככה ללכת לדבר עם בן ציון, להגיד לו שאנחנו קרובים ללידה. בחרנו בו כי באמת הרגיש לנו בלב שלם שהוא הבן אדם המתאים לנו, המוהל המתאים לנו. גם מהשירות, גם מההמלצות שקראנו בהמשך. הוא ממש הסביר לנו על כל התהליך, הנחה אותנו, אמר לנו מה צריך לתת לפני הברית, ואמר לנו מה הוא הולך לעשות ומה הוא הולך לבצע. הוא הסביר לנו שהוא עושה חבישה סטרילית, שלנו מוריד את כל ההתעסקות, וחס וחלילה שלא יהיו זיהומים או דברים כאלה. התינוק באמת כמעט ולא בכה, כמעט ולא להאמין. אחרי הברית שלנו המלצנו גם לאחי, באמת היינו מרוצים עד מעל הגג. אפילו גיסתי אמרה לי, וואו, אדר, כאילו, באמת, אין בן אדם כזה, הוא מלווה גם לפני התהליך, גם אחרי התהליך. מהרגע שהשתחררנו מהבית חולים, הוא כל יום שואל, רוצה תמונה, להבין אם הכל בסדר, בודק. אם לנו זה עבד, אז בטוח לכם זה יעבוד, ואנחנו ממש ממש ממליצים עליו, גם כי הוא אחלה בן אדם, באמת.